ספר נופל קומה נראה הכי טוב כשמחליפים צבע. כדי לסרוג תפר נופל קומה, התחלתי בתפר של חצי עמוד, ואני אסרוג תפר של חצי עמוד, אבל אני אכניס את המסרגה שורה אחת למטה. אני אחפש את הראש הבא שאני צריכה להיכנס אליו, ואני ארד עם המסרגה ממש מתחתיו, אכניס את המסרגה פנימה, אני אמשוך חוט מהצד השני ואני ארים אותו עד לגובה התפר ואני אסיים סריגה של חצי עמוד. אם אני רוצה תפר נופל קומה ארוך יותר, אני מסתכלת איכה נמצא הראש שאני צריכה לסרוג אליו אם אני סורגת רגיל, ואני יורדת עד למקום שהאורך שלו מתאים לי, ונכנסת עם המסרגה, מושכת חוט, מעלה אותו לגובה של השורה שאני סורגת, ומסיימת חצי עמוד. קיבלתי תפר נופל קומה ארוך יותר. אותו דבר, אם אני רוצה תפר נופל קומה עוד יותר ארוך, מסתכלת לראש הבא שאני צריכה לסרוג אליו, ויורדת עם העין בקו ישר, אל השורה הרלוונטית, נכנסת עם המסרגה ומושכת חוט מצד שני, מושכת את החוט עד לגובה של השורה שאני סורגת ומסיימת תפר של חצי עמוד. כך סורגים תפרים שנופלים בקומות.